היי, שבת שלום. לא יודע אם אפשר להגיד איזה חג שמח, אבל י' שבט. י' שבט אני לפחות רוצה לספר את הסיפור האישי שלי. יש לי סוד. חשבתי שיש לי סוד שזה רק שלי. מה העניינו של רבי, דווקא רבי. אני במשך שנים שמרתי בליבי דבר שחשבתי שזה קורה רק לי, וזה לא דבר גדול, אפשר להסתיר אותו. כי בעשרות או מאות פעמים שעברתי על יד הרבי, דולר, כושר ברכה, כל מיני סיבות שהיינו על יד הרבי, עוברים על יד הרבי, שהרבי אומר לחיים, בהתוודיות, תמיד ניסיתי להסתכל על העיניים של הרבי והורדתי, לא יכולתי להסתכל על העיניים. וחשבתי שזה רק לי יש את החולשה הזאת ואת לא אימה, לא פחד פיזי, אבל לא הצלחתי להסתכל על העיניים של הרבי. שנים, עד שנפגשתי בליקוטי דיבורים של אדמו"ר הריי"צ, בעל ההילולה. הוא כותב שמה, מה תפקידו של רבי, לא של צדיק, רבי, מה המיוחד בצדיק, ברבי, שהוא שונה משאר הצדיקים. ואני גם מילאתי עכשיו פה את ג'ם, שיתפתי במילים של הרבי עצמו, הרבי מסביר מה ההבדל בין צדיק, גדול הדור באמת, לבין רבי, דווקא רבי. אז שם קראתי בליקוטי דיבורים, הוא אומר שהרבי מסתכל על הבן אדם בעיניים דווקא. כמובן יש לרבי תורה, מסביר חסידות בעמקות, אהבת ישראל, אבל יש לו משהו מיוחד על להסתכל על בן אדם. הוא מסתכל בעיניים, בלי להגיד לו אל תעשה ככה, תעשה ככה, הוא מסתכל רק עליו, ומדליק את הנפש האלוקית. נותן לה בוסט, נותן לה להתחזק, והשאר הדברים מסתדרים מאליהם. זה רבי. ואז נפגשתי בסיפור הזה. היה לה משפחה, רב פולה כהן, בארץ ישראל, בזמן שאדמו"ר הריי"צ היה פה בביקור בירושלים, והוא שלח את הבן שלו, את החויזר, יואל קאן, לרבי, לשאול כשהיה בשנים ההם, לשאול שיש להם משפחה, בן דוד, שירד מהדרך, מה יהיה עליו. אז הרבי שואל אותו, תברר, כשאדמו"ר הריי"צ היה בארץ, אם הוא הצליח לראות אותו, אם הוא הסתכל עליו. הוא בירר והוא אומר, כן, כשהוא עושה התוועדות על יד מאה שערים באזור של ירושלים, הוא עבר בפרוזדור ואדמו"ר הריי"צ הסתכל עליו, עובר בדלת. אז הוא אומר, אין לו מה לדאוג, הכל יהיה בסדר. ההסתכלות הזאת. ותסתכלו בג'ם, בווידאו שהעליתי, בג'ם, הרבי מסביר את הסיבה, את ההבדל. כי הרבי זה נשמה כללית. זאת אומרת, כל יהודי קשור אליו, וכל יהודי, הוא אומר, הרבי מסביר בשיחה הזאת, שהוא מתקן אצלו, שהוא מדברר על החלק אצלו. הנשמה שלך, של חלק ממנה זה אצלו. לכן יש גישה לכל יהודי, וכל יהודי מרוויח מזה, ואם הרבי מסתכל עליך פעם אחת, זה בטח ישפיע, אם לא מיד, אבל בהמשך זה ישפיע. אז זה ההבדל בין רבי לצדיק, סתם. עכשיו יש לנו יום ההילולה של אדמו"ר הריי"צ, הרי בסתם צדיק רגיל, כל מעשיו מתעלים ומתבררים, כי לאחר מותו הגוף במשך חייו היה מפריע, עכשיו גם זה לא מפריע, אבל כל שכן וכבחומר צדיק והמקושרים אליו של רבי, שכולם מחוברים אליו, לאו דווקא בפיזית בעיניים, אם לומדים תורתו זה נקרא מקושר בדיוק כמו בעיניים אפילו יותר, כי קישור זה קישור פנימי על ידי התורה של הרבי, ושנזכה באמת לעלות, שיעשה משהו בנו. בהצלחה, שבת שלום.